קוראים לי מרסל כהן. איפה נולדת? נולדתי במוסול, בחוץ לארץ, בעיראק. באיזה שנה? מוסול. השנה לא כתוב בכל השנים, אני לא יודעת. בערך. הייתי בת 19. בת 19 כשבאתם? כן. ובאתם והתחתנתי במעברה, ושני ילדים כן, תכף אנחנו... במעברה. אבל הגעתם באיזה שנה? 50, 51 הייתה עלייה. 50? אז את ילידת 32-3. כן, יכול להיות? אולי. זה אומר בת 80 וכמה היום? 85, תרשום. וואו. יאללה, כמה שיהיה. את זוכרת את מוסל? בטח, כן. ספרי לי רגע, לפני שאת מספרת על העיר, על אבא ואמא שלך. אבא ואמא. איך קראו להם? האבא קראו לו יוסף אליהו. יוסף אליהו. ואמא שלי מתנה. איך? מתנה. מתנה? כן. כמו מתנה? כן. אמא שלה היה יולדת ומת לילדים, אני יודעת, לא היו מטפלים בזה. טוב, אז כאילו אלוהים נתן לה מתנה כשילדה את אמא. אז ככה הם קראו לה. כן, ככה קראו לה מתנה. מתנה אלוהים נתן להם. ואיך הם הכירו? זה אני לא יודעת. לא סיפרה לך איך הם היו, נפגשו? לא. הייתה סבתא שלי מבוגרת. הבינו אותה פה איתנו, אבל מעברה נפטרה. עוד היה לנו כמה זמן. אז הם שניהם נולדו במוסל ההורים או ש... לא, אבא שלי מבגדד. אוקיי. אמא שלי ממוסול. ואז... סבתא שלי, אמא שלו, הביאה אותו, היה להם אחות פה, אמרתי פה, במוסול, היה להם אחות. באו לאחות שלו, ואחר כך הייתה מי שיכירו לו אותה, הוא התחתן, נשאר במוסול. חוץ מאמא שלך? עם אמא שלי. הכיר? לא, זה... אתה סיפרת על אבא. כן. על אבא נשאר, היה פה, כן, התחתן, ואחר כך אמא שלי. אני סיפרתי שהיה רווק עוד. רגע, אני קצת התבלבלתי. תעשי לי סדר. אמא שלך נולדה במוסל. נולדה במוסלם, הוא התחתנה עם אבא שלי מבגדד היה, הגיע פה לאחותו, למשפחה, הוא הכיר את אמא שלי, הוא התחתן במוסל. אוקיי, יפה. כן. בשידוך, כן, בטח. לא, היו משפחה, אחד מכיר את השני. אמרו לו, יש בחורה טובה פה, יש זה, אחד אומר לשני, ככה היו מתחתנים. הוא יביא אותה, הוא מסכם בעיניו, אז התחתן איתה. ואז התחתן איתה ונולדו כמה ילדים? וואו, נולד להם ילדים, מתים, ילדים, וואי. 4-5 ילדים מתו לה עד שקיבלה בן, ועשו איזו מסיבה וזה, נולד בן. מי זה הבן? איך זה אח שלך? נפטר. אבל הוא נפטר עכשיו או נפטר? לא, פה, היה בן 50. היה לו חנות, ופה היה מוכר, כולם אוהבים אותו. שלמה שבת. משפחה שבת. אתם ממשפחת שבת? אבא שלך? אבא שלי, כן. אז חוץ משלמה, יש... את איזה... היה לי עוד אח, כן, יש לי עדיין שיהיה בריא אח אחד. שלמה. היינו 5 בנות. ושני בנים? כן. ואת איזה מספר? אני מספר... הייתה אחד קראו לה מוזלי, נפטרה, ואחד בדלי. מספר 4, 5 אני. מה הזיכרון הכי חזק שיש לך מהרחוב שלך, מהשכונה, מהבית שגדלת? מהשכונה, היה לנו בית,
ככה, בשכונה של יהודים, כולם אחד... כולם יהודים? כולם יהודים, אחד, לא גרנו כאן עם ערבים. אחד מכיר את השני, הוא אחד מזמין את השני, יש מסיבות, חתונה, זה... היה אהבה, כן, בין השכנים. שמרו מסורת? זה היה קהילה ש... כולנו שמרנו מסורת, כולנו היינו דתיים. היינו חוגגים ביחד. מי שלא היה לו סוכה, אבא שלי היה עושה סוכה גדולה. היינו מזמינים את השכנים שיבואו לעשות קידוש, היינו מתביישים. תבואו, שמים אוכל, היינו מתביישים לאכול. היו עושים קידושים ובורחים. קידוש בסוכה כאילו. אז לפני הסוכה, יום שישי בערב, ערב שבת, אבא הולך לבית כנסת? בטח, היה דתי אבא שלי. איפה בית הכנסת היה? היה בית כנסת קצת רחוק, מפה, לפני המרכז אפילו. מה זה, קילומטר ללכת ברגל? כן, כן, הולכים ברגל. הלכת איתו? או שרק הבנים? לא, אני לא הלכתי, ולא היה לו עוד בנים גדולים, היה הולך לבד. לפעמים בגשם וזה, היה מתפלל, מניח תפילין בבית. כדי לא... הוא כל יום היה מניח תפילין? כל יום. כל יום, כן. בשבת הולכים לבית כנסת, אפילו נראית שלט. הוא או שהלכתם איתו? לא, אנחנו לא הלכנו, לא היו הולכים הבנות. הבנות לא הלכו? אחר כך עשו בית כנסת, בית ספר אליאנס היה לנו, היה רחוק קצת. אמרו נעשה פה בית כנסת בחגים, היו הולכים שם. לא, כולם הרבה חלק. בית ספר אליאנס היה לנו. אבל נגיד בערב שבת, אחרי שאבא חוזר מבית כנסת, נו, קידוש, אוכלים. עם המשפחה או רק אתם, רק המשפחה מצומצמת? רק אנחנו. סבתא מזה? סבתא הייתה גרה איתנו, דודה גרושה הייתה גרה, חדר היה להם, חדרים קטנים. ואנחנו, היה 2 חדרים גדולים היה לנו. אז הבית היה 2 חדרים גדולים, כן. ואיפה אמא בישלה? היה מטבח למטה. אני לא מכיר. היה מטבח. מה זה למטה? זה היה בית... היה לנו אז 4 מדרגות, חסר גדול, וכל, עד למעלה זה קירות. לא היו רואים אחד את השני, שכנים. והיה שם מטבח קטן. מטבח של כולם או מטבח רק שלכם? שלנו, רק אנחנו היינו גרים בבית. אז נגיד לחם, אפיתם אצל הערבים או לחם, לא. ערבים היו מוכרים פיתות בשוק, היה שוק קרוב, קראו לו חסריבין. כן. היו מוכרים דברים, פירות, ירקות, חנויות היה. היו קונים משם לחם חם, הערבים היו מביאים לחם חם. אז... חמין של שבת, איך קוראים לחמין בעיראק? דבית. זה הייתם עושים במין תנור של כולם, או שהיה לכם טבון של... לא, היו אחר כך היה פתיל, יביאו, למפת קראו להם, עם פתיל. קודם היו עושים על הקרשים, גחלים, היו מבשלים. אחר כך, כן, כל שבת. אחר כך יביאו למפת עם 3 פתילים, היו ביתים, עושים תווית על זה, דבית. והיה לנו מרתף גדול, פעם היה בלגן, גם ערבים וזה. תכף אנחנו נדבר, מה, על הפרהוד את מדברת? פרהוד היה בבגדד. לא הגיע אליכם? לא. אמרו יבואו, נדבח גם יהוד, נקטוי גם, התחילו לדבר. הפרהוד היה ב-41, את כבר היית ילדה גדולה. לא גדולה כל כך, 7, 8. כן. ושמעתם על זה? באו שכנים שלנו, 2 משפחות. מין, זה גדול היה, מרתף, והיו באים אצלנו ושמו, זה תחתה, אני לא יודעת איך קוראים לזה, ויביאו סמיכות, התרסו וישנו באמת כמה ימים. ואנחנו בסעד, ושכנים סעד פה וסעד פה.
מה היה? לא היה מקום לגידול שיש מלחמה, משהו, אתם תתחברו בזה, לא היו עושים בניין מיוחד, כל זה לא היה. אבל כשהיה הפרהוד, שמעתם שהיה בבגדד? כן, שמענו, אבל אצלנו לא עשו כלום. מה את זוכרת ששמעתם על זה? וואו, התחלנו לבכות, יש לנו משפחה של אבא שמה וזה, ומתקשרים ואין תשובה, ולא היה טלפונים, היו הולכים לבית קפה, להתקשר, אני לא יודעת, ולהם לא היה קשר ככה. אבל דאגו. רק מכתבים היו שולחים, ובמלחמה לא הגיע. אבל שמה לא היה, לא הרבה כעת על פרהוד וזה, לא. יום אחד. יומיים, בשבועות. יומיים. זה היה בחג שבועות. יצאו בערב שבת, היו משפחה שלהם לבקר. בדרך רואים, אחד מרביץ, אחד נותן, אחד חוטף את התיק, לא ידעו, לא אמרו, כמו עכשיו, איך עשו את המלחמה, לא אמרו לנו. ככה היה. עשו לנו הפתעה. ומה שלא עשו, זרגו ילדים למעלה, שחטו ילדים. נשחרר עכשיו את המלחמה קצת, נדבר על... את זוכרת למשל את ראש השנה במוסל? כן. מה היה שם בחג הזה? בחג הזה... איך חגגו את ראש השנה? היו אוכלים בשר של ראש. אז הייתה לי דודה, כל שנה עושה, היא קונה 2, ומנקה ורוכסת וזהו. מה זה ראש של איזה חיה? מה? איזה בשר? בשר ראש. אבל... של פרות. הייתי ככה, כל ראש ככה, כמה עבודה היה בזה. עובדים, מבשלת וזה, ושמים במגש גדול, ומכסים אותו, ובאים אנשים, בשר ראש, הם רגילים. לוקחת חתיכת נייר, שמה חתיכות נייר, אוספת להם ונותן. עד שיגמר. מה זאת אומרת, זה בבית היה? בבית. היו הרבה אורחים? לא, הייתה נותנת, עושים מסווה, לתת לאנשים. למי שאין לו. לא היו כולם עושים. אז יודעים שאנחנו משפחה עושים בשר ראש. ומחכים לשכנים. כן, כן, היו באים ולוקחים. מה עוד מיוחד, מנהגים מיוחדים של ראש השנה שאת זוכרת? ושמים כל הדברים, מה שצריך, ואבא עושה ברכות. והיו 2, הם היו ככה, אני לא יודעת, חברים שלו, היה אומר להם תבואו, כל חג אני רוצה שתבואו, אין להם. היו קונים לכם בגדים חדשים? בטח, גרביים היו קונים, רק בשבת נחדש אותם. אנחנו כאילו ילדים, זה בשבת, זה בשבת, חצאית, חולצה חדשה לשבת. בטח, שם היו תופרים גם. הולכים עם אמא קונה בדים. אבא שלי היה זכרונו לברכה, מוכר בדים. הייתה לוקחים את המידה ותופרים לנו, ואומרים תבואו, בסוף שבוע תיקחו. זה לכבוד לא היו מוכרים בגדים בכלל מוכנים, כמו פה שמלות, סווידרים. הכל היו תופרים? הכל תופרים. ובכיפור מה לבשו? בכיפור גם בגדים חדשים, לילדים לבנים, לגדולים. מי שיש לה שמלה שהייתה קלה, לובשת אותה, היו תופרים. כל אחד, כשהייתה חתונה, כל קלה הייתה תופרת שמלה לבנה. לעצמה? קלה הייתה תופרת לבד? לא, תופרים לה. היה לה תופרת. והיו לובשים. והסתדרו. ואז בסוכות, את אומרת, אבא היה עושה סוכה גדולה. באים השכנים עוזרים, ומוזמנים, אתם תבואו, מי שלא היה לו סוכה היה מזמין, אבל חלק היו באים, חלק באישי. ומכינים אוכל. עכשיו, אתם, כל החיים היהודיים בעצם,
נגיד השוחט היה לידכם, או שהוא היה בא ושוחט אצלכם בבית? אם שוחטים כבש, אני זוכרת, אם שוחטים כבש, היה בית אצלנו בבית, הוא שוחט. אבל עם תרנגולת, היו לוקחים אליו. מהשוק? שוחט יש, אבל היו כמה שוחטים, 2, 3. ולאבא היה חנות ליד הבית, או ש... לא על יד הבית, בשוק עם ערבים. הוא הסתדר איתם? הוא מסתדר, ואנחנו, רק הבחורות, הבנות, אם הולכים, היו מתחילים איתנו, מקללים אותנו. למשל, לפעמים אמא שלי הייתה אומרת, בואו תיקחו אוכל לאבא, באמצע השבוע. אנחנו רוצים ללכת, כן, ושמחים לקחת אוכל לאבא, הוא ייתן לנו כסף. בדרך מתחילים לזרוק לנו אבנים. לפעמים לא רואים אף אחד, רצים. אמר, אם אתם מפחדים, אמר לה, אל תשלחי אוכל, ואני לא רוצה את האוכל הזה. הם מפחדים, הם רצים. ככה היו, עם אנשים, עם גברים היו מתחילים. אז היו לובשים תרבוש, זה קראו לו פייס אצלנו. אחד שלקח אותו מהראש של בן אדם הולך לעבודה, לקח לו את התרבוש וזרק לו אותה. ושם לו חצי אבטיח על הראש. במקום התרבוש. במקום התרבוש. ככה היו אלימים. ולא הגיבו, פחדו? לא, מי יגיב? עבר מישהו אחר, דתי, נתן לו לשים משהו על הראש. ונגבו לו את הראש, הלך, מה לעשות? עד איזה גיל הלכת לבית ספר? אני עד כיתה 5, איך קוראים? כיתה ה'? לא. היינו במספרים, אנחנו, כן, כיתה ה'. למדתי ערבית, היה בית ספר של יהודים. 2, אחד של בנים, אחד של בנות. זה מחוץ לארץ, קראו לו... אליאנס. למדתם בצרפתית. כן. אבל עד איזה גיל זה? עד 12? 13? אני? כן. בבית ספר. כן. ואחרי זה? אחרי זה ישבתי בבית. מה עשית? עוזרים לאמא, מסדרים את החדר. כל הזמן יש משימות של אמא. ואחותי הייתה יולדת, הולכים אצלה לעזור לה. אני, אחותי. ואת חבי הכרת שמה? ככה, לא היה מישהו יעבוד, מישהו לא גדולים ולא קטנים. את בעלך הכרת שמה עוד? בעלי, הוא משפחה של אבא שלי. והיו באים אצלנו כל הזמן. הוא ואמא שלו, אחר שלו. בזמן שהעלייה הייתה, נרשמנו וזה, אז באה אמא שלו לבקש. היה, את האמת, היה חתונות הרבה, זה דבר ראשון. אומרים, מי שלא מתחתן, לוקחים אותו לצבא. בעיראק? בעיראק. שמעו ככה כולם. יתחילו, אדם מתחתן עם זה וזה, מתחתן עם זה. בלי להגיד כמה כסף, כמה זהב יש לה, כמה זה. אהבה, קיבלו מה שנתנו להם, קיבלו. הבנות לא היו יוצאים ככה עם הבחורים, ולא היה דת, היו מבקשים את הבת. אמא שלו ראתה בת יפה, הולכת לבקש לו אותה, והוא לא ראה אותה, לא ידיעה. אז הכרת אותו, את בעלך? אני הכרתי אותו, כן, אמרתי לך, היה בא אצלנו, היה זה, אז באה לבקש אותי, אז אמר לה, לא, מה פתאום, אנחנו הולכים לארץ ישראל, שם היית תתחתן. אני לא, פה אני לא מחתן. לא, אמר לה, לך למישהו אחר. בסוף רדפה אותנו, באנו לפה, גם כן. גרנו במעברה אחת. רגע,
אז התחתנתם שמה או פה? פה, פה. אז הוא בא אחרייך לפה? כן, הם באו גם כן. ביחד עלינו, כן. אז עזבי רגע את הסיפור של החתונה, תספרי לי על העלייה שלך. את היית כבר... אני לא רצו לתת לי תעודה לבד, שבגיל שלי לא יתנים. אנשים מה עשו? יגדילו את הגיל, בשביל שיקחו מזוודה של 30 קילו איתם. מי שלא, הגיל שלו לא עבר, לא עובר, מי שעבר גם היו נותנים לגדולים, כן, עד גיל 17 אמרו זה, אז יגדילו שם, יתחילו לעזור לנו, יהודים היו שיושבים שם בשולחן או עושים זה, יגדילו את השם של כל אחד, שתוכל להביא 30 קילו איתה. ככה עשו לנו. אבל יצאתם עם מוסל לאן? ממוסל באנו לבגדד. ומשם? מבגדד ישבנו חודש אולי. כן, ישבו אנשים למטה ברצפה, שמו זרונים, בחיידרים, בכיתות, בית ספר השאירו אותנו. והולכים כל יום, אבא שלי היה הולך לקנות פיתות, אוכל, ובגדים, מה שלקחנו איתנו, להשתמש בכל. ועזבנו בתים. מה עשו? פתאום יום אחד אומרים, מקפיאים כל הדברים של היהודים. אף אחד לא יקנה מהיהודי. קמו בבוקר, שמעו, הלכו לשמוע רדיו בבית קפה. היו שומעים. לא היה בכל בית חשמל ורדיו, היה אולי בכמה בתים. חשמל. אז מה שמעתם? אז אמרו, הקפיאו כל הדברים, אל תקנו מן היהודים כלום. הערבים. בהתחלה אמרו, יבואו לקנות, יש ספות, יש דברים, נשארו חדרים ככה מסודרים, ולא מכרנו דירות, ולא... ככה הלכתם? כלים, כן. אז אחרי חודש בבגדד עליתם? עלינו לעתלית, הורידו אותנו בעתלית. מהאונייה? היינו איזה חודשיים שם. בשער עלייה? אחותי הייתה איזה חודשיים, אנחנו פחות, וחיכתה לנו. אמרה, אני לא אעבור, מאיפה אני יודעת לאן אני אלך, אז אמרו לנו רק קריית אתא, המשפחה של אבא שלי. הלכנו לקריית אתא. מה היה פה? מה היה? שדה. יש כמה אוהלים, ולא היה לנו אוהל ריק. אז המנהל שם התקשר, היה מנהל בשביל... שם שומר עלי לרשום את השמות, מי בא, מי לא בא. אז אמרו, אין לכם אוהל. אתם רוצים, תשבו על המיטות. ככה בשדה, שמו לנו מיטות, עד שבאו למחרת, סודרו לנו שריפים, לא אוהלים, שריפים היה. בסדר, הסתדרנו. ואחר כך... אבל ההורים היו שמחים, או שהם... איזה שמחים, הם שמחים של לבוא לארץ ישראל בהתחלה. אבל השמחה, אני לא יודעת, זה לא כל כך... זה לא מה שהם ציפו. כן, אני לא יודעת. הם התאכזבו, הם כעסו? בטח, בטח. מה אמא, איך אמא הגיבה? אמא, מה תעשה, כמו כולם, אבל אבא שלי היה שמח. למה? אומר, ארץ ישראל פה. ארץ ישראל, כן, ארץ ישראל, זה ארץ שלנו. אז כמה זמן הייתם פה במעברה ככה בצריפים? אני התחתנתי במעברה, ושני בנים ביתי במעברה. רגע. ואחר כך נרשמנו על שיכון. אמרו, מי שרשם, שיכון עולה חדש. כשבאת לארץ, כן. כבר ידעת שתתחתני איתו?
אמרת לו תבוא לישראל ונתחתן? אני לא, הם היו בקשר איתנו כל הזמן וזה, ואני בכלל לא חשבתי על זה, על חתונה. אבל פה באה אמא שלו עוד פעם, ואבא שלי אהב אותו. היה בא אצלנו וזה, ומכיר אותו. והוא היה עובד במקום מכובד, במחסן אל-עני קראו לו. היה עובד, בעלי, כן, היה עובד שמה. ואהבו אותו, ומתנות כאן היו קונים להם את זה. משפחה עשירה היו, את מחסן אל-עני, היה עובד בעירייה, בזה, אני לא יודעת איפה היה עובד, והוא עבד אצלם. ואחר כך באנו לפה. התחיל לעבוד בבניין. רצו לקחת אותו לסבא. אמר להם, אני התחתנתי עכשיו. איפה אני אשאיר את האישה? אז בסוף אמרו לו, בוא מילואים רק, מילואים. היה לכם צריף שלכם, או גרתם עם ההורים שלך? לא, צריף לבד. הוא עשה בעלי מטבח, קרא למישהו, היה מותר לעשות מטבח. פותחים את השריף. אי אפשר לבשל בשריף ולמפה וזה, ואנחנו... לא, עוד לא היה ילדים. אז עשינו מטבח. יתחילו, אחד ראה, אחד אומר לשני, ובא נגר ועושה, כן. ומים היינו מביאים בברז, ככה הייתה רחוקה מפה עד התחנה. אז שני הילדים הראשונים, מה זה, בן ובת או שתי בנות? מה היה? שני בנים. שני הבנים זה הראשונים? כן, ואחר כך... כך רק בנות. 6 בנות, כן. אז הם נולדו במעברה, ואז עברתם... לא כולם, הבנים רק. לא, הבנים. אחר כך עברנו לשיכון. וכשנולדו במעברה, אמא שלך גרה לידך ועזרה לך? אמא שלי? לא, אתה דיברת על אמא שלי. לא, כשאת פה... אני שירתי, כן. הייתה באה, אמא שלי עוזרת לי, כן. האחיות היה לי, גם באו. אבל הייתה שמחה? נשואים אפילו היו. בנים בארץ ישראל, אבא שלך התרגש? כן, התרגשו כולם. אבינו מוהל לבית, וקנו לי סוכריות להגיש לזה. בחוץ היינו עושים מסיבות, בערב הברית, איפה עוד לא היה לנו. לא היה כלום. איזה מסיבות היו עושים? לא, כלום. הלכנו לקנות צלחות, מגש, אני יודעת, כל יום היינו קוראים משהו. פתיליה, פרימס. עד שבאי הבית כבר. ואז עברתם לבית? אחר כך עברנו לשיכון, אז היה יותר טוב. אבל קטן היה גם, 2 חדרים. אחר כך, משפחה גדולה וזה, אז מישהו אמר לו, יש שריף, יביאו אותו מחוץ לארץ, במקום פרטי, לבד וזה, אז קנינו אותו, והם יוסיפו מטבח. היה 2 חדרים גדולים, סלון, מטבח, אז קנינו את השריף, אבל משהו טוב, בפנים צבע, עשינו, סידרנו אותו, היה כמו וילה. וזה עד איזה... ואדמה היה בו הרבה. אז כמה ילדים נולדו בצריף? זהו, כל העודף הכפר, 6 בנות. כל 6 בנות נולדו... זה כאילו היה פה, או שזה בית אחר? לא, זה בית אחר. וזה היה באזור הזה? היה שריף מאחורה, כן. זה שגרנו, ופה הייתה אדמה. אז פרקנו את השריף, ועשינו בית. זה הבית שגדל כל הזמן? ככה זה, מתי שבנינו אותו. ככה בנינו. כבר 20 שנה יש לו. לא הרבה זמן.
20 שנה. 20. אז עד 20 שנה, לפני 20 שנה היית בצריף? כן, הצריף היה טוב. הביאו אותו מחוץ לארץ. בית יביל כזה. כן, בית יפה היה. ושני חדרים גדולים. כל הילדים, כל אחד מיטה. כאן בקריה, המשכתם לשמור על איזושהי חיי קהילה של עיראק, של מוסל? כן, בית כנסת לבד של עיראקים. ויש אשכנזים גם בכיתה במעברה. אשכנזים היה להם בית כנסת לבד. שלהם? כן, אנחנו לבד. ולאט לאט. והיו נותנים, רק מי שיש לילד נותנים אורז. רק מי שזקן נותנים לו בשר. חתיכת בשר כל חודש. זה במעברה? במעברה. עד שנגמר, ברוך השם. עבד בבניין, עבד אחר כך סבאי, היה סבאי אוטובוס, מכונות, אני יודעת. היו מביאים הביתה. היה סבאי עליי. אחר כך נכנס לאיזה עבודה. איפה? עבד ברכבת. עד הפנסיה? כן. ומתי הוא נפטר באמת? נפטר לפני 16 שנים. וואו. מאז את פה מבקרים אותך ושומרים עלייך הילדים. כן. מה אתם משמרים פה בבית שקשור לתרבות ולמסורת של עיראק ושל מוסל? את האמת, הכל יש פה. מה שהיה לנו... אוכל ראיתי. מה ראית? אוכל ראיתי שאתם שומרים על האוכל. אוכל? כן, אוכל. אבל מנגינות, בחגים, בתפילות. כן, כן. אבא שלי אותו תפילה ושירים, וזה בחוץ לארץ גם היה שר לנו יום השבת, כמוהו, כל השירים למדנו. וזה שירים שלימדתם את הילדים? ילדים למדו בבית ספר. אבל לא לימדתם אותם את המנגינות שהבאתם משם? כן, אבא שלהם אותה מנגינה. הוא לא מנגינה אחרת. מה חשוב לך שהנכדים שלך יזכרו וידעו? על הסיפור, על ההורים שלך, על מאיפה שבאתם? סיפרנו להם פעם. מי שהיה מבקש הייתי מספרת לו. המורה אמרה להם להביא פתק, תגידו להורים. כתבנו להם איפה היינו. מה עכשיו היום כשאת סבתא כבר הרבה שנים ויש לך הרבה נכדים ונינים, מה הדבר שהכי חשוב לך להגיד להם? למי? לילדים? לילדים, לנכדים, לנינים. איך שגדלתי, גידלתי אותם. לא מתחשפים, לא בוכים הרבה, לא הולכים לוטפים את אבא. מה שאני עושה אוכל הם אוכלים. כל הדברים הטובים הם יודעים. עכשיו יש לי בן אחד דתי, הוא גר פה למטה, בנה, ויש לו 4 ילדים, ואשתו מורה, והוא עובד קצין ביטחון בדשנים. איפה? דשנים. מה זה? מפעל דשן כזה. שעושים. כן, מפעל. הרבה פועלים, ערבים גם עובדים שם. לא, אבל אני שאלתי מה המסר שאת רוצה להשאיר, להעביר להם, מה הדבר שחשוב לך? זהו, עברנו מתי שהיו קטנים, ושגדלו כבר. כל אחד עשה מה שהוא רוצה. מה הכי חשוב בחיים? בחיים. מה הכי חשוב? אהבת ההורים, כבוד, אמא ואבא, מי שבא גם כן, לא מתחמקים, לא בורחים, מדברים, עושים כאילו חברות, כל הדברים הטובים.